מוריי ורבותיי, בואו. אנחנו היום בשיעור פתיחה, אנחנו לא נוכל להספיק הכל, אבל ננסה לעסוק בשיעור הפתיחה בכמה נקודות יסודיות שיש לנו. איפה הרב מיכאי? ראיתי אותו קודם. יישר כוח לך שהתעקשת על ראיית עולם המשפט לא רק דרך פרשת משפטים. אני חושב שהיא נקודה משמעותית, אבל צריך לבחון אותה בעומק גדול. הפעם הראשונה שיש לנו זה אצל אברהם אבינו, שמופיע כסיפור, ואדוני אמר המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום ונברכו בו כל גוי הארץ, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט. אחת השאלות אני חושב שהן נמצאות במרחב שלנו, מה התוספת שיש לנו בתורה בעולם המשפטים? מאיפה נולדו עולם המשפטים? האם היה עולם משפטים לפני שניתנה תורה? מה המסך מוסף שיש בעולם המשפטים על פני התורה? האם בחוקים הקדמוניים, חוקי המזרח, היה חוקים, אז מה התורה הוסיפה? מהי נקודה? האם יש מפגש בין הדברים? אין מפגש בין הדברים? אם בפתיחה השבוע דיברתי על זה שעיקר ייחודיותה של מסרת בבא קמא זה בזה שיש פה את אותיות התורה, ועיקר מעלתה של מסרת בבא בתרא שאין בה פסוקי תורה ויש בה את השורש, אז איך אנחנו משחקים במשחק הזה? אני אכנס אחרי זה יותר לחוקי המזרח, האם נוסף משהו או לא נוסף, האם זה הקיים בחוקי המזרח או לא קיים בחוקי המזרח, אני אתייחס לזה. כאשר הקדוש ברוך הוא אומר צווה את בניו וביתו שמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט, מה היה לו? היה לו שולחן ערוך חושן משפט עם שח תז, ספר תקפו כהן וקונטרס הספקות וקצות? מה היה לאברהם אבינו שהוא אומר לעשות דרך השם לעשות צדקה ומשפט? ומה היה דרך השם הזאת? בואו רגע נתבונן בחזל ואז נתבונן על זה בשפה אחרת. בגמרא בסנהדרין, זה גמרא שעוסקת בשבע מצוות בני נוח, בדף נ"ו, מופיע תנו רבנן, שבע מצוות נצמו בני נוח, דינים ויש עוד מצוות. כלומר יש לנו, הדינים נמצאים כחלק ממצוות בני נוח. אז אם יש דינים אצל בני נוח, מה זה אותם דינים? שואלת הגמרא מנעני מילי, חז"ל דרשו שבע מצוות בני נוח, אבל בתורה לא כתוב שבע מצוות, זה דרשות של חז"ל, ואני לא דן עכשיו בכל שבע מצוות, זה לא הנושא שלנו, רק בדינים. שואלת הגמרא מנעני מילי, אמר רבי יוחנן דאמר קרא, ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור מכל עץ הגן אכול תאכל. יש פה דרשה ממש ממש מוזרה, אין לי ביטוי אחר. כשאני קורא את הביטוי ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור מכל עץ הגן אכול תאכל, אני מבין טוב מה כתוב פה, אני לא רואה פה שום קושי בפסוק. המדרש דורש מכל מילה משהו אחר, ויצב אלו הדינים. וכן הוא אומר כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו. השם זו ברכת השם. כלומר, מאיפה אני יודע שזה הדינים? כי כתוב ויצב השם אלוהים על האדם. זאת אומרת, אם אני נתח את מדרש של הגמרא בסנהדרין, הקדוש ברוך הוא ציווה על הדינים את האדם הראשון. ויצב השם אלוהים את האדם. יש פה ציווי מסוים. זה לכאורה פשט הגמרא. ואברהם אבינו יצווה את בניו לשמור דרך השם לעשות צדקה ומשפט. זה הדינים של שבע מצוות בני נוח. מה הם אותם דינים של שבע מצוות בני נוח? אם הקדוש ברוך הוא נתן להם חושן משפט, הקדוש ברוך הוא נתן להם, אני לא יודע. זה לכאורה עיקר חסר מן הספר. בגמרא, בפרשנים, יש לנו, מה זה ללמד צדקה ומשפט? יש בתרגום שמיוחס ליונתן בן עוזיאל, אני אקרא אותו עם תרגום, גלוי לפני חסידותו, בעבור שיצווה את בניו ואת אנשי ביתו אחריו ישמרו דרכים שהתקינות, שתקינות, אני לא יודע איך לקרוא את המילה הזאת, כלומר תקנו, ככה אני מבין, לפני אדוני לעשות צדקה ומשפט, כלומר יש תקנה, יש משהו מוגדר
שהגדירו להם שהם צריכים לעשות צדקה ומשפט. גם רש"י כותב, כי דעתיו, לפי שהוא מצווה על בניו, עליי לשמור דרכי. האם לשמור דרכי זה אומר שהוא אמר לו איזשהו מערכת? אני חושב שצדקה ומשפט זה שכל ישר. אני חושב שגם אם נקבל את המונח של שבע מצוות בני נוח, הקדוש ברוך הוא מצווה שיהיה צדקה ומשפט. נכון שהמונח שכל ישר הוא מונח מאוד לא פשוט. מדוע? כי כל אחד אומר שכל הישר, השכל הישר שלי. ולכל אחד יש את השכל הישר שלו. אני בכל זאת חושב שיש מערכת משפט של צדק של אדם שנברא בצלם אלוהים, של שכל טבעי. ואיפה נכנס פה הקדוש ברוך הוא? אני חושב שזה עניין, אולי אחד העניינים הכי מהותיים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לך, אני מצווה אותך, כן, יש פה ציווי, תכף נדבר על פרשת משפטים. בא פרשת משפטים ואומרת לך, כן, תדע לך, הדרך ארץ שקדמה לתורה, באה התורה ואומרת לך, הדרך ארץ שקדמה לתורה היא חלק מאותיות התורה. ברמה מסוימת, גם אם אני מיד אדון, מה יש בתורה בנוסף למה שהיה במזרח? ונניח שיש. גם אם נניח שאין יש בתורה, מה יש בתורה? שהתורה הופכת את זה לעניין אלוקי. ואני רוצה להסביר מה הכוונה, כשהתורה הופכת את עולם המשפט לעניין אלוקי, לדעתי זה עניין מאוד מאוד מהותי שהיא הופכת את זה לעניין אלוקי. המהר"ל יש לו מושגים, שיש דת אלוקית ודת נימוסית. דת נימוסית, האינטרס זה הסדר הציבורי. לדוגמה, במערכת המשפט היום, אין שום מגמה של צדק. שום מגמה של צדק. יש מגמה שיש שקט. כמות הסכמי הטיעון שקיימים היא כל כך גדולה, ואני לא בא לשפוט, אני לא כרגע מבקר או לא מבקר, כי כוח האדם לא מסוגל להתמודד עם זה, ואני יכול להבין מדוע יש הסכמי טיעון. אבל הנזק בהסכמי טיעון הוא נזק שלא יתואר, כי הצדק הוא לא הנקודה המרכזית, הסדר החברתי הוא הנקודה המעשית. אני יכול להגיע לחוקים זהים בין השכל הישר האנושי לבין התורה, ועדיין יהיה הבדל תהומי בדין התורה לבין אותם חוקים. כאשר מופיע בירושלים בסנהדרין, שהיו באים לדין תורה לרב עקיבא, הוא אומר, דו לפני מי אתם עומדים, לפני מי שאמר והיה העולם, ולא לפני עקיבא בן יוסף. מה זה אומר? שכאשר יש לנו חוקים ומשפטים אצל אברהם אבינו, וזה לפני מתן תורה, יש אצל בני נוח, זה אומר שחלק מהחוקים האלוקיים של שכל הישר של האדם, הם חלק אינטגרלי מאותיות התורה, שתכף נדבר על המשמעות של פרשת משפטים. ובמידה מסוימת אני רואה את הדיון, מה נוסף בפרשת משפטים, על פני חוקי העולם הקדמון, החוקים של העולם המזרחי, אני רואה את הדיון הזה כדיון מרתק, אבל שולי במידה רבה. כי גם אם אני לא אמצא שום הבדל, זה שמכניסים את זה לדת אלוקית, ואני צריך לקיים את זה בגלל דת אלוקית, אני חושב שזה תמונה אחרת לגמרי. זה שהצדק הוא יסוד של ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, בצדקה זה בצדק, בעולם של משפט, עולם המשפט ועולם הצדק, הוא יסוד עבודת השם בצד האנושי שבו. לא צריך לבוא ולומר דווקא שיש הבדל. בספר שמות מצינו, ויצעק אל אדוני וירא אדוני עץ וישלך אל המים, וימתקו שם המים, שם, סליחה, וימתקו המים, שם, שם, לא חוק ומשפט ושם ניסר. מורי ורבותיי, אין ספק ששונה ספר שמות באופן מהותי מאברהם אבינו. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מצווה את אברהם כי אני יודע שהוא יצווה את בניו. אין שם ציווי. חז"ל
דרשו את הציווי על עץ הגן, עשו איזה דרשה של ספר מצוות בני נוח. אבל מפחת הפשט זה סיפור. בפרשה פה יש שם שם לו. שם לו, גם אם זה לא לשון ציווי, אבל שם לו חוק ומשפט. מהו אותו חוק ומשפט שיש? אז הגמרא, אותה גמרא בסנהדרין אומרת, תניא, 10 מצוות נצטוו ישראל במראה, 7 שקיבלו עליהם בני נוח, והוסיפו עליהם דינים ושבת וכיבוד אב ואם. דינים דכתיב, שם שם לו חוק ומשפט. כיבוד אב ואם דכתיב, כאשר ציווך השם אלוהיך. ואמר רב יהודה, כאשר ציווך במראה. אז אנחנו רואים שהוא נתן להם את הדינים במראה. הדינים היו במראה. אני לא אתעסק בכל הגמרא כי אני מקצר. רש"י מביא לנו בשמות, שם שם לו במראה, נתן להם מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם. שבת ופרה אדומה ודינים. אין ספק שעם פחת פשוטו של מקרא, שבת ופרה אדומה זה לא הפשט. הפשט חוק ומשפט. חוק ומשפט זה, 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 זה מתייחס לדברים אחרים. אבל אין לי בעיה שגם יש את שבת ואת פרה אדומה. אבל השאלה שלי, מה הסיבה שהפרשיות האלה ניתנו קודם מעמד הר סיני? לפני שאני דן, אני מוצא פה שפה משותפת. גם ספר בראשית וגם מראה זה לפני מעמד הר סיני. ההיגיון היה אומר שאת מערכת התורה ייתנו איפה? במעמד הר סיני. למה צריך לעשות פה איזה מין הקדמות? מה הצורך בהקדמות לפני מעמד הר סיני? מה הסיבה שצריך הקדמות קודם מעמד הר סיני? מעניין שהרמב"ן איננו מקבל את רש"י, איננו מקבל את הגמרא למעשה. הוא מביא בהתחלה את דברי רש"י ואומר, והיא דעת רבותינו, ואומר, ואני תמה. אגב, תבינו איך הרמב"ן לומד, יש גמרא, יש רש"י, והוא אומר, אני תמה. למה לא פרש כאן החוקים האלה והמשפטים? ומדבר השם אל משה צו את בני ישראל, כאשר פרשיות הנזכרות למעלה, דברו אל כל הדת בני ישראל וכולי. ולכן, בגלל שהוא מקשה את כל הקושיות שלו, שאני לא אתעכב עליהם, ועל דרך הפשט, כאשר החלו לבוא במדבר הגדול והנורא וצמאון, אשר אין שמיים, במחייתם וצורכיהם מנהגים אשר ינהגו בהם עד בואם אל ארץ נושבת, כי המנהג יקרא חוק עניין הטריפי נינה. הרמב"ן באמת מפחת הפשט מפקיע את הדבר ואומר, זה הנהגות שצריך להתנהג, סוף כל סוף עד מעמד הר סיני יש צור להתנהג בכל מיני הנהגות. אבל מה שאני למד מהדבר הזה, שזה קודם מעמד הר סיני. מעניין מה שהרשב"ם אומר, הוא אומר, שם שם לחוק ומשפט, שם במראה, על ידי עלילות הניסיון אשר שם, לעצמם למים, ואחר כך ריפה להם את המים, התחיל להוכיחם שיקבלו עליהם את החוקים ואת המשפטים אשר ילמדם, והוא יעשה צורכם. ואח שם שם לחוק ומשפט, שאמר לי, אם שמוע תשמע לכל השם אלוהיך ושמרת כל חוקיו. הוא אומר, שם לו חוק ומשפט, זה לא לימד אותם חוק ומשפט. הוא אמר להם, תדעו לכם, אתם רואים שאתם מסתבכים, יהיה מעמד הר סיני. גם אם אני לא מקבל את הרשב"ם, יש היגיון ברשב"ם. למה להקדים חוקים לפני מעמד הר סיני? מה הסיבה להקדים חוקים לפני מעמד הר סיני? מעניין, רבי אברהם בן הרמב״ם עושה סדר מאוד יפה. הוא כותב ככה, שם שם לחוק ומשפט, יסבול אחד משלושה עניינים. לפי המוכח מן הפשט, או שנצטוו שם הוראות שעה שנתבטלו, שוב ולא נזכרו מפני שאין בהם צורך, כמו שבא בקבלה שנצטוו שיהיה מאכלם במדבר בשר בהמת שלמים ולא חולין, והיא הוראת שעה לא לדורות. והשני שהוגדרו להם שם קצת חוקי התורה שנכפלו אחרי כן, או אותם שהזכירו או זולתם. והשלישי שטעמו שהעיר אותם שהם, שם שהם עתידים להצטוות חוקי ומשפטים. למעשה רבי אברהם בן הרמה מעלה את כל האפשרויות באמת בצורה מאוד מסודרת. אני אחרי זה אעביר את הקובץ של מה שאני אומר. אבל אני מוצא דבר ממש ממש מרתק. יש לנו את אברהם אבינו, יש לנו את מראה, יש לנו את פרשת המשפטים של יתרו. לפני שאני נכנס, מהו המכנה המשותף בין שלושתם? ששלושתם קודם מעמד הר סיני. ואני יודע שנחלקו
האם יתרו הוא קודם מעמד הר סיני או אחרי מעמד הר סיני, אבל אם יתרו בא אחרי מעמד הר סיני, מה שאני אומר הוא חריף עוד הרבה יותר. אז מה הטעם שהתורה מסרסת את הסדר ושמה את יתרו קודם מעמד הר סיני? לכן אינני חושב שזה רלוונטי בשאלה אם זה קודם מעמד הר סיני או אחרי מעמד הר סיני. מה יש לנו בפרשת יתרו, וגם זה ננסה לעשות בקיצור רב? משה שופט את העם לבד, ויאמר משה לחתנו כי יבוא אליי לדרוש אלוהים. התפיסה של משה, המשפט הוא משפט אלוקי, ורק אני יודע את משפט האלוהים, ולכן אף אחד לא יכול לדון את משפט האלוהים חוץ ממני. בא יתרו, אותו כומר שמפתם עגלים לעבודה זרה, אחד הדברים המדהימים שפרשת ההתגלות מצויה בפרשת הכומר, פרשה הכי חשובה בתורה, והיא מקדימה את מעמד הר סיני ואומר לו, אדוני היקר, יש חוקים ומשפטים שקודמים למעמד הר סיני, הם מצויים בעולם, יש חוקים אלוהיים. כלומר, מה שאני טוען, שמי שמתבונן בעומק, התורה רוצה להדגיש שחוק ומשפט הוא אלוהי גם מצד עצם השכל הישר. מי שיגדיר את זה יפה בשפה קבלית זה הרמ"ד ואלי, שהוא ברור לו שיתרו בא אחרי מעמד הר סיני, ברור לו שיתרו בא אחרי מעמד הר סיני, וזה דווקא מרתק, שאף על פי שברור לו שיתרו בא אחרי מעמד הר סיני, הוא מתאר בצורה מאוד מאוד רחבה בהתחלה, אני אגיד את זה בלשוני בשביל לקצר, שכאשר אדם הוא צנטרליסט ועושה את הכל לבד, למה הוא עושה את זה? הוא עושה את הכל לבד, למה? כי הוא אומר רק אני. הוא אומר זה לא יכול להיות, אבל הוא אומר אי אפשר להגיד ככה על משה רבינו שהוא ענב מאוד מעל כל אשר על פני האדמה. הוא אומר יתרו הכיר את משה רבינו והכיר את מידותיו של משה רבינו, והוא הבין שלא ככה, ואז הוא כותב כך, שבא אליי לרמוז אל רוח הקודש, ככה זוהר כותב, שבא אליו תמיד להאיר את עיניו, את חוקי אלוהים ותורותיו המתחדשים לו בכל יום ויום, והרי שהתורה החיה שלו בהכרח גם הוא, כפי שכל ישראל היו רוצים לבוא אצלו על כל העניינים הנזכרים. ומה יוכל לעשות? כי אין ברשותו לדחותם, מאחר שהכל דבר מצווה, והוא נתמנה ממנו התברך, להיות המנהיג שלהם. ומפני מדבריו של משה הכיר יתרו שלא היה עושה זה לתכלית שררה חס ושלום, אלא היה מוכרח בקצתם של דברים. ואז אומר לו שהמשפט מתחלק אל האחרים. ואז אומר, אם היה צריך זה לדיינים, לא היו דיינים בעולם. כלומר, אם אתה צריך שהדיין יהיה עם קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא, כלומר שכל שאלה אתה שואל את הקדוש ברוך הוא בקשר נבואי, או נקרא לו אפילו רוח הקודש, אז הוא אומר, כי סוף סוף בדבר המשפט היה יכול לחלק את המסעים האחרים, שיהיו בהם כל המידות שהזכיר בסמוך. אין צורך שיהיו נביאים או בעלי רוח הקודש. אם היה צריך זה לדיינים, לא היו דיינים בעולם, כי מעט הם הזוכים לכך. אבל די שיהיו אנשים חכמים וצדיקים, שאז אין האלוהות העליון נמנע מלשרות עליהם להאיר את עיניהם בדבר המשפט, כעניין שנאמר אלוהים ניצב בעדת אל. ואומר לו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה. מה, אתה חושב שיהיה טוב להתעסק בכל הדברים, אפילו בדבר המשפט? אינו טוב, דבר מייגע. ואומר לו, נבול תיבול. והוא נותן לו את כל ההצעה, הוא מעריך, אני לא רוצה להעריך, כי אין לי מגמה כרגע לעסוק בדברים לא של פרשת משפטים, אני מנסה ממש לקצר. אבל אני חושב שיש פה ראייה מדהימה. שלוש פרשיות משפטים מקדימות את מעמד הר סיני. זה אומר שמה מחדשת לנו תורתנו הקדושה, מה היא מחדשת לנו תורתנו הקדושה? אני חושב שמה שמחדשת לנו תורתנו הקדושה היא שפרשת הדינים במעמד הר סיני אומר לקדוש ברוך הוא, אומר לנו, תדעו לכם, הדינים הנתבעים מהשכל האנושי הם חלק מאותיות התורה, אני לא רואה בהם איזשהו דבר זר, זה הדינים, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לבוא ולהגיד. ולכן אני חושב שהדיון שמיד אני אדון בקצרה, האם יש תוספת דינים או אין תוספת דינים, וזאת כל הזמן איזה מין גישה ואיזה מין מתח, היא גישה לא נכונה, והיא גם משחררת אותנו
להוסיף על הדינים על פי התפתחות השכל האנושי, שזה חלק מדיני האלוהים וזה חלק מאותיות התורה. כן, לא, אז אתה מדבר מצד הסמכות, וזה נכון. כן, נכון, כי יש יושרה. ואם אתם שואלים כן, אני מצפה מבתי המשפט של היום שיהיה בהם יושר, ואני מצפה מהעולם שיהיה בהם צדק, וזה חלק מהתורה, חלק אינטגרלי מן התורה. עכשיו בואו ניגש לפרשת משפטים. ולא סתם שזה שם אלוהים ולא שם הוויה. ואני אוסיף על דבריך, זה לא סתם, אני רציתי לקצר. כאשר מתחילים את ספר דברים, איך אשא לבדי תוכם ומוסיכם וריבכם, אבו לכם, איפה כתוב אשא לבדי? איפה זה כתוב? בפרשת בעלותך, בהצלת הרוח. ואחרי זה מה המשך? אבו לכם אנשים, שרי אלפים, איפה זה כתוב? בפרשת יתרו. בספר דברים יש סינתזה בין פרשת יתרו לבין הצלת הרוח. מדוע בספר דברים יש סינתזה בין פרשת יתרו לבין פרשת הצלת הרוח? כי פרשת יתרו קדמה למעמד הר סיני, ומעמד הר סיני מכיל על החוקים האנושיים את האותיות האלוקיות שזה קשור להצלת הרוח. כן, אבל מה שאתה אומר אני חושב שהוא נכון, אבל אי אפשר, הרב עמיחי, ולמי שיש לו הקשבה לאותיות התורה, לא לראות באיכה אשא לבדי פסוק מועתק מפרשת בעלותך, ואתה מדייק מאוד שבספר דברים אין את ההצלת הרוח, וזה בא לומר שהמשפט האנושי אקוויוולנטי למה שראינו בפרשת בעלותך, וזה עומק ספר דברים, אני לא חולק עליך, ואני חושב שכן צריך להקשיב שהפסוקים האלה הם אקוויוולנטיים לפרשת בעלותך ואקוויוולנטיים לפרשת יתרו, כי אחרי מעמד הר סיני המשפט האנושי הוא משפט התורה, הוא נבלע באותיות התורה. אני חושב שגם מצד האמון שלנו, אבל אני מעדיף לדון בזה בכובד ראש ולא כלאחר יד. אני רוצה לעבור לפרשת משפטים, כי אני ממש מנסה לקצר על מנת שניגע בנקודות בתור הפתיחה. פרשת משפטים לעניות דעתי היא אחת הפרשיות המדהימות מאוד. מדוע? יש לי התגלות, אתם יודעים שאני מדבר על זה הרבה בשיעורי שורש, אבל כרגע אני לא מדבר על מה שאני מדבר. יש התגלות של עשרת הדיברות, ויש עליית משה לקבל לוחות, ובתווך יש פרשת משפטים שהרמב"ן על פי המדרש אומר שזו התפרטות של עשרת הדיברות. אם נהיה כנים, אם אנחנו הדתיים אחרי מעמד הר סיני, במה היינו עוסקים? בקדושה, מה לא היינו עוסקים? אחרי מעמד הר סיני מה עוסקים? משפטים. זה הסנדוויץ', זה הלב. לכן מה שאמרתי שזה אותיות התורה זה לא סתם. מה מעמד הר סיני מחייב? את הבן אדם לחברו, את ההתנהגות של צלם אלוהים שבאדם, את ההתנהגות האנושית. אני חושב שזו טעות לחשוב שמסרת בבא בתרא כפי שארתי קדושה בשורשה בגלל שאין בה פסוקים. בשביל שמסרת בבא בתרא תהיה קדושה בשורשה כי אין בה פסוקים, צריך להכניס את בבא קמא לאותיות התורה. ולכן התהליך פה הוא תהליך עמוק מאוד. ולכן אני חושב שזאת טעות לבוא ולשאול
מה התורה הוסיפה? אני מיד אגיד מה התורה הוסיפה. והיא הוסיפה כמה דברים על פני חוקי המזרח. אבל גם אם היא לא הייתה מוסיפה מילה, זה בכלל לא מאיים עליי, אם תביאו את חמורבי וישנונה ותגידו זה אותו דבר וזה לא ככה וזה ככה, ואתם יכולים לראות, כסוטו סיכם את הדברים בצורה מדויקת מאוד, שכחתי את הספר בבית על השולחן, מה שאתה צילמת, מי שרוצה שיראה את זה, הוא סיכם. כן, בסדר, זה לא בעיה, אני אביא לכם את הספר, אני מעדר על נקודה אחת חשובה, הוא מאיר את זה, אבל... קודם כל הראייה העמוקה שפרשת משפטים מאחרי מעמד הר סיני, וזה נכנס לאותיות התורה, זה יסוד היסודות ועמוד החוכמות. שניים, שאני לוקח את פרשת משפטים, ואני מנתח את פרשת משפטים בתחילתה, על פי פרשיות פתוחות וסתומות, קיימות לנו פרשה ראשונה ופרשה שנייה שהיא נזקי ממון. פרשה ראשונה היא עבד עברי, ובתוך הפרשיות פרשיות, תת פרשיות יש פה, מכה איש ומת, מכה אבי ואמו, מקלל, חי רבון וחי נצו וחי יקה. משפט אחד בלבד, ברור לי שהפרשייה הראשונה היא עבד, מכיוון שיסוד מתן תורה מחייבת חופש, ומתן תורה היה אחרי יציאת מעבדות, והפרשה הראשונה צריכה להתמודד עם חירות האדם, וחופש האדם נמצא לפני רציחה. זה מרתק מאוד, מעבר לזה כרגע אני לא רוצה להוסיף. אבל זוהי הפרשייה הראשונה, זה משהו עמוק בצורה שלא תתואר, שהחופש עומד לפני הרציחה. פרשייה שנייה היא הפרשה שלנו, והיא וכי ייגח שור את איש או את אישה ומת. לפני שאני עוסק בתוכן הפרשיות, הניגון של פרשת משפטים היא סיפור. כי ימכור איש את ביתו, כי יזיד איש על רעהו, כי יריבון אנשים, כי יקיא איש את עבדו, כי ינצו אנשים, כי יקיא איש את אין עבדו, וכי ייגח שור את איש, וכי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור, וכי יגוף שור את איש, כי יגנוב, כי יבער, כי תצא אש, כי ייתן אל רעהו, כי ייתן אל איש, כי ישאל, כי יפתה, סיפור מעשה. זה מוטיב מרכזי, וזה נקודה מאוד חשובה. מה זה אומר? יכול הרוצה לבוא ולומר, מכיוון שזה סיפור מעשה, סימן שלא קיים איסור. זה תחום שרוצים לדון בו שבוע הבא. זאת אופציה לא אפשרית. האם לא קיים איסור רציחה? האם לא קיים איסור אונס? לכן ברור שזו אופציה לא אפשרית, והיא לא נכונה. אבל למה תורתנו הקדושה פותחת בבכי וכי וכי? כי אני חושב שיסוד התורה שיורדת ומתפרטת לחיים. ולכן הקדוש ברוך הוא בוחר בניגון של הפסוקים, לומר אני אתאר לך את החיים, והתורה יורדת ומשתלבת ומתערבת ומענישה וממיתה ועושה על מנת שיהיה סדר. זה אני חושב עומק העניין של העניין. מאידך, כאשר נדון על היחס בין הניגון של המשנה לניגון של התורה, נראה שרבי בחר להעביר את זה לניגון אחר, ואז באמת תעמוד בפנינו שאלה מהו באמת האיסור. נכון, אני לא אדון כרגע בשאלת האיסור, כי אמרנו שנדון בזה שבוע הבא. אבל משפט אחד תרשו לי כן להגיד, כי אני לא מרגיש שאני גונב משהו הזה. אני חושב שגדולי האחרונים שגו. כל מה שאומרים זה אמת, אבל במה הם שגו? בנקודת המוצא. שהתורה לא כותבת מה האיסור. אפריורית יכולות להיות שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שקיים איסור 1, 2, 3, 4, 5, 6, וכנראה הם קיימים, וכנראה זה נכון. אבל יכולה להיות אפשרות שנייה. האיסור הוא כל כך טריוויאלי, שלא צריך לדון באיסור.
וזה שגדולי האחרונים לא עסקו באפשרות הזאת, כי הם לא התחילו מהפרשיות. אבל כתוב גם, לא תשקרו, אל תענן שדחים, אבל שם לא מופיעים העונשים, שם זה מופיע כלאב, כאן המערכה שבנויה עם גם כל הפרטי דינים, עד לגמרי צריך לשלם, קטין את זה, קטין את זה כשלם, זה דבר מאוד יותר דופן. נכון. שאין אותו בכל התורה כולה. ואנחנו צריכים לשאול למה, ומיד אני אנסה לענות על זה, למה זה? אבל אני אומר כללית, יש פה את הקים, בואו רגע נעשה סדר. הפקנו קצת לשבוע הבא, אבל אני חדעת שזה לא כל כך פשוט כמו שתיארת. יש קרא למשל, בתחילת סימן קוף נוני, שאומר שדן שם לגבי כל מיני עניינים של ספקות, ועבדה וכדומה, הוא אומר שלרמב"ם הספקות שם לחומרא כדאיסור, ולרוס רממונא. ובאמת כשמסתכלים בפרשיות אצלנו, כשאנחנו מדברים על, על אותן פרשיות שאמרת, ברור שיש איסור מוחלט, הוא טריוויאלי, הוא פשוט, זה ברור במרחבים שבהם יש מייסי של האדם. במקום שאין מייסי יש אחריות. אז אנחנו נדבר על זה שבוע הבא. ובתוך הפרשייה שבה אנחנו נעשה שבוע הבא, יש הרבה מרחב שאין בו מייסי אלא יש אחריות. שבוע הבא. אם ניקח את השומרים מצד אחד, וזה באמת נמצא איפשהו בתווך, ובתוך נזקי ממון, גם יש... אז טעיתי אפילו שהכנסתי, אני מסכים לכל. אני לא סוגר עליה את הגולל, והשאלה היא שאלה מהותית מאוד, ואני חושב שאי אפשר לעסוק רק בזה, אבל נדון בזה שבוע הבא, חבל, חבל, ממש חבל, חבל. בואו, חבל, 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 אף אחד מהתלמידים לא עסקו בזה, ואני רוצה שבוע הבא נדון בזה בכובד ראש. כי גח שור איש או את אישה ומת. סדר התורה מתחיל בשור ממית. סקול יסקל השור ולא יחלת בשרו, ובל השור נקי. יש פה דבר ממש ממש מחודש מבחינת התורה. עוד לפני שמה שהרב עמיחי אמר לגבי התשלומים נדון בהמשך, אבל יש פה דבר ממש ממש מחודש בתורה, שיש דין על השור, ואת בעל השור אני מנקה באופן מוחלט. אני רוצה להסביר למה זה מחודש, זה בכלל לא פשוט. תארו לכם שהשור שלי, השור תם שלי, היה הורג בן אדם. היה לי מוסר כליות? בכלל לא פשוט על בעל השור נקי הזה. אבל יש פה בעל השור נקי. ואם שור נגח הוא מתמול של שום. סדר התורה, שור תם לפני שור מועד. אמת? זה הסדר. אם שור נגח הוא, ומי תשו אישה, שור יסכל וגם בעליו יומת. ויש אופציה של כופר. אנחנו רואים שבסדר התורה יש פרשיית שור ממית, פותחים בשור תם, ממשיכים בשור מועד. אחר כך, פרשת בור. פרשת בור, כפי שאמרתי, שאיך ללמוד את התורה, יש לנו פרשייה שנייה, פרשת משפטים, זה נזקי ממון, מתחילה בנזקי ממון, מתחילה בשור ממית, פרשה סתומה, זה תת פרשה, עוברת לפרשת בור. כי יפתח איש בור, או כי יכרה איש בור, ולא יחסנו, ונפל שם שור חמור. בעל הבור ישלם, כסף יושב לבעליו, והמת יהיה לו. בבור לא עוסקים בשור ממית אדם, בבור ממית אדם, בתורה, והתורה עוסקת בנפילת שור או חמור, שבעל השור צריך לשלם כסף, והמת יהיה לו. ואז תת פרשה, וחוזרים לשור, לא שור ממית, אלא שור נוגח ומזיק. ברור שיש פה שאלה שאומרת דורשני, זה לא סדר נורמלי. הסדר הנורמלי מה צריך להיות? שור ממית, שור מזיק, ואחרי זה בור. למה זה לא הגיוני שקודם יתעסק בקודם ממית ואחר כך מזיק ולעשות את הסדר? כי הבור הוא לא ממית. נכון, בסדר, אז אחרי שסיימנו עם שור, אז עברנו לבור, ושם יש חלוקה פנימית שיש לה הגיון פנימי אחר. למה, לא הבנתי, למה לעבור לבור? בוא נגמור את השור. למה בור נכנס בתווך? אני אומר, צריך להתבונן בזה. שנייה אחת. ואז יש, חי גוף שור איש את שור אהוב ומת, ומחו את השור חי וחצו את כבודו וגם את מת ירצון, או נודע כשור נגח ומתמול של שור.
קודם כל אנחנו רואים שסדר התורה תם ואחרי זה מועד, הן בממית, הן במזיק. באמת? מאוד מסודר. בתווך יש בו. כן, שומעים מתפעד מפרשבת של החיים, כן, לא יהיה אסור, נכון, אז השאלה שלי, למה שמנו את הבור בתווך? לדעתי יכולות להיות אפריורית שתי אפשרויות. אפשרות אחת, כי רצו לפצל בין שור ממית לבין שור מזיק. זה הדרך שלך הרב אייל. לא, אני אומר, אז מסבירים את הדיני, את הנזיקים, באופן נקרא כי הוא לא הרבה של הנזק. בואו מזיק במקום. שור מזיק במקום. זאת אפשרות אחת, אני רוצה להעלות עוד אפשרות. דרך אגב, בתורה שאני אומר שתי אפשרויות, זה לא או את זה או את זה. כי התורה היא כמו שיר, יש לה שתי משמעויות. אני רוצה להעלות עוד אפשרות. ואני אגיד מה עוד אפשרות שאני רוצה להעלות, מדוע הבור נמצא בתווך, בתוך השור. הייתי מבטא את זה ככה, אם יש שור, שור בור, הבור הוא הלב. מדוע הבור הוא הלב? מה הסיבה שהבור הוא הלב? אם אני בא מנקודת מוצא של הזיקה שלי למה שקראו תוספות ואחר כך האחרונים של המזיק, איפה הקשר שלי למזיק ברור יותר? האם בשור או האם בבור? לי אין ספק שמה שאמר רב אייל זה דברים פשוטים. תורה אומרת. כן. איש בור. איש. הוא חופר את הבור. גם אם השור שלי, השור יש לו נפש, אם יש לו בחירה אפשר לדון, אבל יש לו כוונה להזיק, זה אני אשתמש בלשון המשנה, יש לו כוונה להזיק, הוא ישות עצמאית, הבור, אני יצרתי אותו מתחילה ועד סוף. אז צריך סבלנות, תכף נדבר על האש. ועל איזה אש? אתה נכנס לשאלת אישו משום חיצה ואישו משום המונו. אבל תקשיבו טוב, הזיקה שלי לבור בתור המזיק היא מאוד מאוד ברורה. הזיקה שלי לשור היא לא כל כך ברורה. כשלמדנו מסכת קידושין ודיברנו על הקניינים, אז אמרנו שהשלטון של האדם הגדול ביותר הוא על הדוימים, על מטלטלים. השלטון הכי פחות גדול זה על האישה. ועל בעלי חיים זה שלטון חלקי. כי בעל החי יכול למרוד בך, כמו בלשון המשנה. בעל החי יש לו עצמאות, הוא יכול למרוד בך בעל החי. אני חושב שזה שהתורה שמה את הבור בתווך, היא באה לומר לך, אתה לא יכול להתייחס לשור זה לא אני. כמו שהרבה בני אדם אומרים, זה לא אני, זה הכלב שלי, זה בשכה להסתדר עם הכלב שלי. אין דבר כזה. נכון? ולכן, יכול להיות שלכן היא שמה פה את הבור. והרב אייל, זה לא סותר, שיכול להיות גם בגלל האפשרות שאתה העלית. אבל כשאני רואה את התורה, תשימו לב, אני פה כבר עולות לי השאלות הלמדניות הגדולות ביותר שאלו גדולי האחרונים מתוך הפרשיות. שאלת המונח, שם המזי. ממש מפשוט המילים. בפרשייה הראשונה כתוב כי יגח שור את איש. בפרשייה אחרת בו כתוב כי יגוף שור איש את שור אהו. מה שאומר הרב תומר, והוא מציג את זה כהתפתחות בצורה מאוד מרתקת, זה נכון שפה ההגדרה היא שור איש. תרשו לי להגיד איזה משפט ולא לפרוע אותו עכשיו, כי אני לא חושב שזה נכון. באחרונים ישנה חקירה, האם השור חייב, רק השור שלי, אז לכן אני משלם עבור השור, או שאני חייב. באחרונים יש חקירה אם אני חייב כי לא שמרתי או כי השור הזיק. כאשר רב שלמה זלמן שמע את החקירה הזאת שהשור הזיק, אמר איזה שטויות זה, שור הוא לא בעל בחירה חופשית, זה שטויות. אמרו לו, אבל יש המון ראיות מהגמרות לדרך הזאת. אז הוא אמר, מה, בגלל שיש הרבה ראיות אני אגיד דבר עקום, אני אדחה את כל הראיות. אבל אני חושב שהוא לא צודק.
אם ניגש לפילוסופיה לדוגמה של מאה שילוח, שרבי יעקב אסף את כל המאה שילוח הזה, אתם יכולים לתת את המאמר שלו, שהוא טוען שאם השור שלי מזיק, השור שלי הוא חלק מההוויה שלי, כמו שכתוב על חמורו של רבי פנחס בן יאיר, שיש לו איזשהו דבר, יש ביטוי יפה יפה בירושלמי על החמור שגנבו, למי זה היה, לרבי פנחס בן יאיר או לרשב"י, שהגנבים נתנו לו דמי, כי מאכילים את הבהמה דמי, והבהמה לא אכלה, זה בלית ברירה, ראו שהוא ימות, החזירו. אז אמרו לו, לימדתנו רבינו שמאכילים את הבהמה דמי, מה אני אעשה לעלובה הזאת שמחמרת על עצמה? זה הביטוי. הממון של האדם, החמור של רבי פנחס בן יאיר, זה, יש בו ביטוי של רבי פנחס בן יאיר. יש פה שאלה פילוסופית, מה היחס ביני לבין הממון שלי. אם הממון שלי מזיק, אז אם אני אגיד רק את זה, יגידו, שמע, זה פלסף של מי השילוח, זה לא רלוונטי לעולם הלימודי. תגיד שלו, רב צדוק אומר שקישור של הממון לאדם זה לא מדרגה שאדם יכול להגיע אליה, ולכן התורה לא מצווה על זה. אנחנו מסביר פרשייה ראשונה של שמה, פרשייה שנייה של שמה, פרשייה ראשונה יש בה בכל מאודיך, אבל זה בלשון יחיד. זה מדרגה של יעקב אבינו, של צדיקים, שממה חביב עליהם גופם שחתר על פרשי קטנים, זה קישור שלו לממון, אבל פרשייה שנייה שהיא לעם ישראל, ערבים, אין בכל מאודיך. זה הפוך ממי השילה. נכון. אני לא דן בזה, אני אדון בזה בהמשך, ברשותך. אני רק מאיר שזה שהבור נמצא פה זה מהותי. אחרי זה יש דין תביחה ומחירה, ואחרי זה יש דין כי יבאר איש שדה או כרם ושילח את בעירו וביאר בשדה אחר, שזה ברור שזה שן ורגל. וזה מאוד מעניין שדין תביחה ומחירה תקוע פה באמצע. גם את זה צריך לשאול, מה הסיבה שתביחה ומחירה תקוע פה באמצע? ולעניות דעתי, גם בנקודה הזאת התביחה ומחירה תקוע באמצע, כי אם אנחנו מדברים על בור שהזיקה שלי למזיק היא מוחלטת, ולכן אמר רב תומר, לכן זה מוגדר בשום, בתור שם תואר כי יגף שור איש. בתביחה ומחירה זה לא גישה למזיק, אלא לפעולת הנזק. זה משהו אחר. ולכן באה התורה ואומרת שזה לא רק ביטוי של אחריות, שזה מילת מפתח בבבא קמא. אולי באה תורתנו הקדושה ומה היא אומרת לנו? אם השור שלי מזיק, אני רואה את זה כאילו אתה הזקת. אתה לא חייב רק כי לא שמרת. ולכן התורה מסדרת לנו בצורה התפתחותית ומכניסה באמצע את הבור שהוא חלק מנזקי ממון. ואחר כך היא מכניסה לפני כי יבאר איש שדה או כרם ושילח את בעירו. היא מכניסה טבחו ומחרו. אתה יכול לבוא ולומר טבחו כי יבאר איש שדה או כרם. זה פחות מטבחו ומחרו, כי בסך הכל אני הולך, זה הבהמות שלי אוכלות את זה. אתם יודעים שהמצפון די משתיק את הדברים האלה. תמונות זין, שני תלמידים של המאמר הראשון, שני תלמידים של רבי יעקב, זהו בשם את המחקר, שהדרגאיות כאן היא מאוד ברורה, זה דרגאיות ביחס לניזק, שהרישה זה הניזק זה האדם, אחר כך הניזק זה בעלי חיים, ולכן יש לנו שם טבחו ומחרו זה בעלי חיים, ואחר כך הניזק זה הצומח, שיש לנו אחר כך ביהו בשדה אחר, אני חושב שזה נכון, ואני לא חושב שזה, אבל אני חושב שזה נכון, ואני לא חושב שזה סותר את מה שאני אומר. אני חושב ששני הדברים קיימים שאני קורא את הפרשיות האלה. דרגאיות ממש חדה. השאלה האם זה מה שהניע את הדרגאיות, או יש פה גם מעבר לזה. ואחרי זה יש לנו כי תצא אש ומצאה קוצים ונאכל גדיש או קמה, שזה עניין האש, שלם ושלם. אבל אנחנו צריכים לדעת שפרשיית השומרים, חוץ מפרשת שואל, גם כן מצויה כאן. בפרשיית השומרים לא כל כך פשוט לראות את השומר כמזיק ממש. רואים שהתורה פה
מכניסה לי מערכת שלמה של פרשיות, והיא באה ואומרת לי, תדע לך, האחריות מטילה עליך את עצם המעשה. ואתה לא יכול לבוא ולומר שאני לא, שאחריות זה לא עצם המעשה, לא אני עשיתי. בעולם האחריות באה ואומרת לך, אני מתייחס לכל מה שאתה אחראי כאילו אתה עשית. ולכן לדעתי זוהי הסיבה שמכניסים את פרשת השומרים גם כן לאותה פרשה אחדותית, שבאים ואומרים לך, תדע לך חלק מהאחריות. יש מדרש נפלא במילכות שמעוני שמדבר על פילגש בגבעה, שהוא מתבטא שם באחד הביטויים החריפים שאני מכיר. היה להם לסנדרין, שניח משה ויהושע עמהם, להפשיל את שלשלאות של ברזל למעלה מרכובותיהם, ולחזר בכל ערי ישראל, יום אחד ללכיש, יום אחד לירושלים, יום אחד לזה, ללמד אותם דרך ארץ בשנה, בשתיים ושלוש, התגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, מסוף העולם ועד סופו. והם לא עשו כן, אלא ישבו איש תחת גפנו ותחת עינתו, ואמרו שלום עלייך נפשי שלא להרבות התורך. ומי הרג אותם? סנדרין שהניח משה ויהושע ו... איך הביטו שם? ופנחס ויהושע אימהם. מייחסים להם רצח. ועל זה יש ביטוי גם אצל הנביא יחזקאל. כלומר, כשאנחנו מדברים על עולם האחריות, אפשר לומר, אתה אחראי, טוב, אתה תשלם. באה התורה, אני חושב, ואומרת, לא רק אתה אחראי, אתה תשלם. יש פה שור איש, יש פה סקול יסקל, וגם בעליו יומת. יש פה תביחה ומכירה בתוך הסיפור הזה. והשאלות שאנחנו נדון אחרי זה, על ידי גדולי האחרונים, ובראשונים אנחנו נדון, האם אני רואה את הנזק כאילו אני ביצעתי אותו או לא, אלה שאלות מכוננות מאוד, ככה אני חושב. אמרנו יודע שיש חמישה תמים וחמישה מועדים, ואדם בסוף הפרק מועד לעולם. צריך להגיד שיכול להיות, אני אקח שהדברים של הרב ראם, שהתורה מבחינה בין נזק שבו היסוד המחייב הוא השמירה והנזק הוא התנאי המעכב, שזה אצל כל המזיקים שאין להם אדם, אבל אצל אדם היסוד המחייב זה עצם הנזק. כשאתה מזיק זה דין באחריות ברמה הרבה יותר גבוהה, שם כבר הנזק עצמו הוא המחייב. אנחנו נמשיך לדון, אני מבטיח את הדברים. בין באונס ובין ברצון. מה? בין באונס ובין ברצון. אבל האונס זה הרעייה המוחצת. אונס ברצון זה הברייתא. המשנה אומר רב בן משוגג בן ער, בן ישן בן משוגג מזיד. אבל הברייתא מוצחה. תקשיבו עכשיו, יש לי מגמה לא לעבור על הכל, אבל גם על המשניות ברשותכם. רבי שינה את הסגנון. הוא פותח ארבע אבות נזיקין. התורה מספרת סיפורים, והוא מדבר בצורה משפטית, ויכול להיות מאוד שלרבי הייתה מגמה משפטית מאוד ברורה להכניס את זה. אחד הפרמטרים של סדר המשנה הוא מראה של התורה. ואכן, שור, בור, מבאה, הבאר, זה סדר התורה. אם אני מוציא את טווחו המחרו. זה סדר התורה, ולכן ברור שזה העיקרון. מה זה מבאה? לפי פשט המשנה, אם אכן זה על פי סדר המקרא, זה שן. נראה בהמשך שרב סובר שזה אדם. בהבנה פשוטה, יש פיצול במשנה בין אדם המזיק לממון המזיק. ולכן הוא מדבר על אבות נזיקין. אדם המזיק מופיע כחלק מסיפור ולא כאבות נזיקין. רב סובר שמבאה זה אדם, ואם הוא סובר שזה מבאה זה אדם, יכול להיות שיש לו תפיסה אחרת בכלל. צריך לדעת שרב תנא הוא פליג. בפשט משנה אין ספק ששמואל צודק שזה. אבל יש פה אב. אחרי זה יש לי פה את הפירוט של המעלות והחסרונות של כל אחד, ויש פה ושמירתן עליך. ברור שיש פה את עניין השמירה. והשאלה הגדולה, מה מחייב בגלל שהוא אב מזיק? אלא אם לא שמירתה עליי, הוא לא האב שלי. אבל למה אני התחייבתי? כי יש פה אב שהוא מזיק? או לא, זה כבר נמצא במשנה. זה באמת שבא בפרק, משנה א' וסדר משנה ב'.
לא שומעת, מה? כבר בפירוט שלא הרי ולא הרי, אתה לא משתנה, וכבר לא שומעים שם את זה. נכון. ויש שם כל מיני חשיבה אחר על ה... המשנה השנייה מדברת בסגנון אחר. כל שחבתי בשמירתו הכשרתי את נזקו. היא הברייתא הראשונה בתוספתא. אמר לי קיפי שהרב נחם שעובד הרבה על בבא קמא, שהוא סובר שהפרק הזה יש בו שלוש משניות שהן היו פתיחות לשלושה קבצים בסגנונות שונים. קובץ אחד זה כל שחבתי, כפי שיש בתוספתא. קובץ אחד זה ארבע אבות נזיקין, קובץ אחד זה המשנה האחרונה של חמישה תמין וחמישה מועדים. כל אחד התחיל אחרת. יכול להיות שזה נכון. רבי בחר לעשות פה סדר במשנה, והוא פותח במשנה הראשונה, ממשיך בכל שחבתי בשמירתו, הכשרתי את נזקו במחנה המשותף, ו... כל שחבתי בשבילתו. מה שתי הצעות? כל שחבתי בשבילתו, כל שחבתי בשבילתו, ברגע שאני מקבל עצמי, להיות תעלים של משהו, וזה ממילא גם אני מכשיר את עצמי להיות חייב ברגע שהוא יזיק. זאת אופציה אחת. ואז לפי יהודה, לפי ההצעה הזאת, זה אצלנו מעלים הצעות, זה לא שהוא חושב ככה. הוא אומר, יהודה, היסוד המחייב זה עצם הנזק. עונה לו אור הביטל, מה זה כל שחבתי בשמירתו הכשרתי את נזקו? ברגע שהתרשעתי בשנייה, נתתי במזיק חושר להזיק, ואז היסוד המחייב. התשובה שלי לעניות דעתי, שהדרך הפשוטה, שהמשנה השנייה פתחה ביסוד השמירה, בניגוד למשנה הראשונה. ואם אכן אלו שני קבצים, אני חושב שיש הבדל בגישה של הממון, לכל הפילוסופיה שאפשר למצוא בהרבה תוספותים, שיש לי שם המזיק כמושג מרכזי, הוא מושתת על הפרק של רבי, שפתח בארבע אבות נזיקין. אבל אם הפרק פותח כמו שהתוספתא פתחה, כל שחבתי בשמירתו, זה יכול להיות אחרת. כאשר רבי שוזר את זה במארג אחד, נראה לי שהאפשרות שיהודה העלה במשמעות המשנה, אם הפרק הזה קוהרנטי, יש בה היגיון. אם אני מתבונן במשנה מצד עצמה, אני חושב שההיגיון הוא שהשמירה היא הדבר המרכזי. אם אני מתארס במשנה כחלק מהקובץ של הקונטקסט, אני חושב שזה אחרת. אבל תבינו מה הרווחנו. שאלות יסוד, שאלו גדולי האחרונים כביכול מעצמם, אנחנו כבר מעלים אותם מאותיות התורה, ואנחנו מעלים אותם מהמשנה. אבל יש לי שאלה, שנייה אחת, אבל יש לי שאלה. יש לי שאלה, עוד שנייה אתן לכם, רק יש לי שאלה. מדוע חמישה תמין וחמישה מועדים ממשנה האחרונה? הפרק פותח למעשה במועדים, וזה בניגוד למבנה התורה. מבנה התורה פותח בטעם ואחר כך מועד, הן בשור ממית והן בשור השני. נוסף לזה, מבנה המשנה פותח בשור ממית, התורה, ורבי בוחר לדלג על שור ממית, לדלג על שור ממית, הוא לוקח את המבנה הצורני שור בור, אבל למעשה זה לא בדיוק מבנה התורה, כי שור בור זה שור ממית, בור ושור נוגח, והוא לקח שור נוגח, שור הבור, המווה והעבר. אף על פי שיכול להיות שהמשנה הראשונה היא כללית, ולכן זה כן קשור. אני שואל אבל המשנה האחרונה בפרק, של חמישה תמין וחמישה מועדים, מדוע רבי בחר לדבר קודם על מועד, ואת התמין הוא שם בפרק, בסוף הפרק, שזה מהווה גם פתיחה לפרק השני. כן, הרב עמיחי, סליחה. אני לא אומר את הדברים בוודאות, אני חושב שהמושג אבות נזיקין שם מרכז כובד לאבות, אבל זה לא הכרחי. אבל לא כממון, למה כממון? מה? זה כבר תוספת, יש אבות נזיקין בעולם, זה ארבע אבות נזיקין בעולם, לא פשוט. מה שמיובד זה שמירתה נראית, אני לא משנה לך, הדיבור שלו, לפי הנוסף של אבות, זה רק שמירה. אין שם שום צד שם. אני מסכים שהשמירה, בוודאי בסוף משנה א' ובתחילת משנה ב', זאת מילה מנחה שאפשר לשים את זה על המשנה. אני אמרתי את זה גם בשיעור את הדבר הזה.
אני לא אמרתי את זה בוודאות, אני העליתי... הרב יכול להיות שהשאלה הזאת זה חיסול מחלוקת תרמית ארבע וחכמים בפרק משנהי, כי הרי הקשר שלי, הזיקה שלי למזיק היא לא גדולה יותר בתוך החצר של שלך, אבל האשמה, האחריות של השמירה היא כן. אני מולה קטנה, אני חושב שהמשנה הראשונה ודאי, אבל במשנה השנייה באים לעשות לנו לחוקי חצי נזק. זאת אומרת, ארבע אבות נזיקים זה דרכן להזיק, שמירתן עליך ומיתה. וחצי נזק זה דרמה אחרת, זה סיפור אחר. שבתורה הוא הראשון, ובמשנה הוא אחרי זה. ולמה? והרב תומר צודק. מה הסיבה? כי לדעתי רבי העביר את סגנון התורה, שהוא הסגנון הסיפורי של החיים שהוא מתחיל בזה, לסגנון משפטי. בסגנון המשפטי המחייב העיקרי הוא הראשוני, ולכן אותו הביא בהתחלה, וזה הגיוני מאוד מה שאתה אומר הרב תומר. עכשיו תשימו לב, כן, חמישה תמין זה במשנה ד', עד משנה ד' אין תם, כמו שהרב תומר הגדיר יפה, הוא צודק. אין מועד, לא צריך מועד, חייבים לשלם, כולם מועדים, הוא אפילו לא מדבר על המועד, זה הרבה יותר חריף מזה, וזה היה עומק דברי הרב תומר, הוא צודק. אני חושב שרבי בחר את זה בכוונה, כי רבי רצה להכניס בצד המשפטי, בצד המשפטי אני הולך מהצד הכבד, לכן רבי מהלך פה, משנה סגנון להעביר את התורה שבכתב לעולם משפטי, וכאשר הוא מעביר את זה, הוא מצד אחד משאיר את סדר צורת התורה, את הפרצוף של צורת התורה, מצד שני הוא משנה. בואו תראו את הדבר המרתק בפרק השני, כיצד הרגל מועדת לשבר בדרך הילוכה, ואחר כך בתוך זה יש את הצרורות, בלי להיכנס לזה, אין לנו זמן עכשיו. שוב הוא מתחיל במידה מסוימת בשלם ואחרי זה בחצי, בשן אותו דבר. הכלב והגדי שקפצו, המשנה הזאת ממש קפצה לפה נראה לי. הכלב והגדי שקפצו זה באמת זה, ועכשיו יש לנו את עניין, שנייה אחת, את הזה, ויש לנו בסוף הפרק, פה יש לנו את שור המזיק בשוד הניזה כיצד וכולי, ובסוף יש את האדם. בהבנה פשוטה, כשאני בא ואומר אדם מועד לעולם, אדם הוא שונה מנזקי ממון. אדם הוא מועד לעולם, הוא קטגוריה אחרת. כשאנחנו נראה בגמרא, הפכו את האדם לבהמה. מה אמרו? אדם שמירת גופו עליו. שאלתי בשיעורים, אני עכשיו אתן מכה למישהו, יגיד לי מה אתה נותן לי מכה? אני אגיד לו זה לא אני, זה היד שלי. מה הוא יענה לי? אני חושב שהתשובה האמיתית שהוא יענה לי, אדוני היד שלך זה אתה, זה מה שהוא יענה לי. מה הגמרא אומרת? אדם שמירת גופו עליו. חלק מהתלמידים אמרו לי, תשמע, אתה צריך לדעת לרסן את עצמך. אני לא חושב שזאת התשובה, היד שלי זה אני. אדם הוא משהו שונה. והשאלה היא באמת, האם באמת אדם זה משהו שונה? דובר על שוגג. מה? כי הגמרא, משנתנו, דובר על שוגג. רק על אדם שוגג. ואדם שהוא חובל ומבין... כן, אבל חנה. לא, אני רק מאיר, שעל בניו ומסכת בבא קמא יש שני סוגי אדם. יש את האדם של פרק שמיני, שזה אדם שחובל בחברו ומבין. והוא חייב חמישה תשלומים, זה עולם שלם, הוא צריך לפצות אותו על הנזק, גם על הבושה שהוא גרם לו, ולרפא אותו. המשנתנו, לפחות לפי הגמרא אצלנו, משנתנו בפרק ב' שאומרת אדם מועד לעולם, לא מתייחסת לאדם הזה. היא מתייחסת לאדם רק בשכבה הכי בסיסית של התשלום, שבה באמת אדם ובהמה שווים. שכבת הנזק. אין ארבעה תשלומים. אין ארבעה תשלומים, כי זה בשוגג. זה מה שהגמרא אצלנו אומרת. ולכן אדם מועד לעולם, נכון לומר, שמירת גופו עליו, כי זה באמת אני בשוגג. אם תיתן למישהו סתירה בשוגג, כן תוכל לומר לה, מתקייר ליד שלי אפילו. כי אתה ישן, כי זה בשוגג. זה לדעתי הפשט של המשנה. יכול להיות, זה קשור למחלוקת ראשונים לגבי מה זה בין שוגג, בין מזיד, בין נר, בין ישן, באונס גמור, בין הרמב״ם לבין תוספות. טוב, מוריי ורבותיי, אם אנחנו נתבונן בהמשך של המשנה, הפרק השני עד משנה זין זה בור. אבל זה שפה חדשה, זה שפה של סיפור. פרק א' ב' זה לא שפה של סיפור.
הירושלמי מתבטא כל פרק ג', מי שלמד איתנו את הירושלמי, הוא תולדות הבור. תולדות הבור. זה לא מדויק, כי זה לא כל הפרק. זה עד משנה זין. אולי בירושלמי, לאותו בעל מימרה, משניות היו מסודרות אחרת. ואז יש לנו את כל הדיון של הרשויות ושני שברים תמים שחבלו זה את זה ואת שור שווה מנה. אני רואה אבל שגם במשנה הבור נמצא בתווך בין השברים. זה לא בהכרח בור, המילה בור היא לא המילה... תולדות בור. גם לא תולדות בור, זה פרשנות הירושלמית. בפשט המשנה היחידה הזאת של פרק ג', משנה א' עד ז', נכון לקרוא לה יחידת רשות הרבים. מה שמאפיין ומייחד שם את הדין, שהכל מתרחש ברשות הרבים שמשנה את הכללים. אפשר אפילו אולי לראות בזה התמודדות עם האמירה אדם מועד לעולם. אדם מועד לעולם, אבל ברשות הרבים לא. ברשות הרבים אנחנו פותרים אותו מהמון חיובים, וככה למיטב זיכרוני ככה מאיר יסביר שהמשנאות א' עד ז' הם המשך של אדם מועד לעולם. מה שאומר הרב אלחנן, שהוא תולה את זה במאירי, שהוא אומר פרק שלישי זה בכלל לא בור. פרק שלישי זה דיון ברשות הרבים. אני שומע, זה דברי טעם. אני חושב אבל שזה לא סותר שבפועל יש פה תולדות בור. ובתוך הסידור המורכב אני חושב שזה נפלא מאוד מדוע תולדות הבור נמצאות בתווך בין שניהם. הרב אלחנן צודק מבחינה ספרותית, זה המשך של מחלוקת רבי טרפון ותנא קמא, פרק שני שדנות בשאלה האם הפעולה יוצרת את החיים או שהמרחב יוצרת את החיים. אנחנו רואים שרשות הרבים טוב, תרשו לי, אני לא רוצה להאריך מחוץ בגלל שהרם צריכים ללכת הביתה. אני חושב שמה שעמדנו מהווה פתיחה להנביע את כל זמן חורף. לא השלמנו הרבה דברים, אני חושב אבל שאמרנו דברים מהותיים מאוד על פרשיות חוק ומשפט שהקדימו את מעמד הר סיני. אבל שלכן עוד דבר אחד רציתי להגיד, בחוקי המזרח יש לנו דין נזקי ממון, גם בחמורבי, גם בישנונה, גם באחרים. אבל כפי שאמרתי, זה שזה נכנס להיות חלק מן התורה, זה עניין מהותי. בהמשך אנחנו נראה שתוספות סובר שאם התורה לא הייתה מחדשת נזקי ממון, לא היינו חייבים בנזקי ממון. אבל מעניין הבדל אחד מהותי מאוד. שור שממית ושור מועד, בחוקי המזרח לא הורגים את הבעלים, אלא הם משלמים כסף. לדעתי זה הבדל תהומי. אני חוזר ואומר שגם אם הכל היה אותו דבר, זה שאני לוקח את כל חוקי השכל והופך אותם להיות חלק מקיום דבר השם, אני חושב שזה עניין מהותי. השאלה היא לא רק התוצר, השאלה היא מה שמעניין אותי זה הצדק והמשפט, שזה יסודו של אברהם אבינו, או שמעניין אותי הסדר הציבורי, שזה הבדל מאוד גדול. אז נגמור כאן בעזרת השם שבוע הבא.